לא יודע. מלח. אין לך נוכל אותי. פירות מלח. קצת מלח. קצת מוח. למה אתה מלקק אותי? אילי, הוא מטרידן, תזמין מסתרה, הוא מלקק אותי. היו! אתה יודע מה זה? מלח. היו, what the fuck? יחסר, יש לי רטוב. נו. איך תאכל ביצה? אני לא רואה. לא אכפת לי, תאכל. תאכל ביצה סגורה. היידה! הולכים לטילטד! יאללה טלטד! יש טילטד? כן, למה? ככה. אני קודם לא היה. לא יודע. הולכים לטילטד, הולכים לטילטד, הולכים לטילטד, הולכים לטילטד, הולכים לטילטד, אתה לא יוצא. אילי, זוכר את המקום הזה שכל פעם הייתי עולה אליו? כן. אני יכול לעלות אליו בלי בניות. איך? מה קורה? איך היית לי שם? סוד המסורר. הבנתי. לא להפיל אילי, אל תהיה ילד מסרר. אין לי גם זמן, אין לי גם זמן. תתחיל, מה זה? הולכים לטילטד! יאללה טילטד! טן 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 טן. אוי, קפצתי עכשיו בטעות. היי! היי! די! אין לך! די! יאללה מסריח. מי צוחק עכשיו? מה? לא! בואי, הרגתי איזשהו פיצי. תקשיב, איזה מישהו לקח רובה, ברחתי, מצאתי רובה, התחבאתי, ואז הוא פשוט רץ כזה אליי, ואז ריססתי אותו. אילי, אתה פה? כן, אחי, וואו, מה עשיתי לו? מה קרה? אחי, אתה לא מבין מה עשיתי לו. כן, אני לא מבין, כי אתה לא שפרתם. אילי, אחי, אחרי זה אני אראה לך בהקלטה, דיון. אילי. אה, היה כאן איזה מישהו גרוע. הוא אצילי, עשיתי לו פיקקס. בטח, גם לא היה לו צקים, יא גאון. כן. מה? אבל הוא אמור להיות יותר טוב ממני. מה זה משנה? זה פיקקס. זה קרב שווה. למה יהיה לך נסק זה הקרב שווה? מה? יש לי שוטגן לפיק. כן, באתי להגיד. היה. מה אני שמח? אלרן אומר לי זה גירה. זה גירה. זה גירה. זה גירה, אלרן, זה גירה. זז ביממה. זה גירה, זה גירה. זז ביממה. זה גירה, רב ביממה. הנה מוסה בעם. מוסה אל למעלה. מת. טוב. שולט. הוא המלך העליון. מוסה לא המלך העליון. העליון? אלוהים זה המלך העליון. לפניו. הוא לפניו. לא. אנטון מעליו, מעל מוסה. לא. אנטון מעל משה! אנטון דה גוט! אנטון דה גוט! לב לזה? מה? יפה. גם בגוץ על בן אדם. אייסטי, אתה רוצה בן אדם. איזה פיצי להרוג עם ספרים. נכון, אבל אתה לא מצליח בכלל. רק עם קודם של... איך נחמד אתה? הוא הביא אותי. אילך, זה מישהו, עושה משמור. עשה מזמור. תחי אותי, אלוהים. אתה אבל חוזר עוד 20 שניות. באתי תחי אותי.
אני לא אפשרי. אפשרי לא. מה זה אתה מחיה אותי? אני לא אפשרי. אתה אפשרי. מה זה לא אפשרי? אמרתי אתה אפשרי. מה זה אפשרי? מה זאת אומרת אתה אפשרי? אתה, לא יודע. אתה אח שלי. איה. בוף, אם בום. חזק. החזרתי אותך. אלירן נחת באמצע הים. אם לא בא לי. אחי, יש בטרוויס 1 HP. הטרוויס 1 HP. וואו! הרגת אותו? כן. תודה, קטין. באתי לקפוץ, אז יש לי מזל. אבל לא פינשתי אותו. הוא מת! וואו! מילי, משחק של ביחים. וואו, זה גם. חיים. עוד שנייה אלרן. אלרן, איך אתה מת כל הזמן? כמעט. יש לי אילים, קטין, בוא, איפה אתה? גם לי יש אילים. אתה איזה פה. הלו, מוחמד, הלו, מוחמד, הולה, הילה, חבר שלך. טרוויס קוט פה. זה מי שהרג אותי, המנוול הזה. זה מה שאני הרגתי. כן. רגע, איפה היער שלי? היער שלי נעלם. העלמת את היער שלך. למה שאני אעלים את היער שלך? מת. הרגתי מישהו. ראיתי את זה. וואו! אני מתאבד! תראו מה מצחקתי מקולות דרומות הפאפה גוף. דוס. למישהו יש כדורים לשוטגן. מי יכול לבוא ל... קטין! באתי לכם את אילי, ולא ראיתי סטבן בדיוק. לחצת אותי עם טראפיס. טרוויס פגוע? אמתי פגוע. אלרן נפגע. אח! נו מה, קטין? ויקי. הרגו אותי מאחורה. אני הקרבתי את אלרן בשביל להרים אותך. יש פה מישהו! הוא רוצה לרצוח אותי! קטין, הקרבתי את אלרן בשביל להרים אותך. סתם לך להקריב אותי. אני יודע. אני באה להציל את הבחור. לא, תעזור אותי. מה? לא, תעזור לי. תעזור אותי? לא, אני מת. אני מתגלגל. שים שורם אותי. אני מת. או שאני אמות. מהר, אני מלמות. אלרן, אתה לא חכם. למה לא בנית, אלרן? למה לא? שלום, אני חזרתי. שני ילדים היו לך. ילדים? כן. אסור להם ילדים. להם פדים של ילדה. זה גם ילד. למה? תעשה ברחוב! בא לי ברחוב! עושים אחרי זה מאוד אחרת. זה המשחק. אוקיי. זה מתוך המחר. לא, הוא מדבר על זמן. וואלה, לא! היה לו מלא לוט. I need this loot. מת. מה? אירוע, לא בדרך הכיר! קצת אני לא במצב שאני יכול לעשות משהו. מה נשמע? אתה חי! תביא לי, לא סליחה, מה שאתה מת.
עכשיו. לא תדע. אין דבר כזה. אוי! טוב, טוב. אז אני לא צריך לקחת את זה. אני גם לא רוצה אותו. I don't need this loot. ופספסתי הכל, אחי, GG. יפה, כל הכבוד. אני כל הזמן מת, לא יודע מה איתכם, אני נוחת ומת. כן, אחי, אתה גרוע מדי. שתוק! מה אתה עושה? אחי, לאלרן יש מזל שהיום מפנשים אותו. כן. טרייס! טרוויס הרג אותי! יש שם את הלוט שלי. קטנים? מי זה נחת? נו מה אחי? למה אני כל הזמן מת? אחי, אני לא מרים את חבר שלנו, אני בורח. אתה מכיר אותו? אתה מכיר אותו? כן. עכשיו אני... מה את מדברת, אוריאן? לא יודע, אני כזה, אבל יש פה בן אדם כזה. פה בן אדם כזה? מה זה בן אדם כזה, אלרן? אלרן ירד מסוג גרפלר. למה התגלגלתי ככה? אני לא רוצה... אני לא פה בבית. מה? אז רציתי להגיד לך שתהיה לו בבית. באמת תיקח להם. כן, אין את העונה שלהם. מה? מתי תחזור לי למזרח? אנחנו הולכים בדרך, הופה היי, הופה היי, אני נפצעתי קשות, הופה היי, הופה היי. אני דופקתי למישהו סנייפ. אני מתתי. לא, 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 לא. לא, אפשר כדור, אוריד את עוד גם. אין לי בכלל. תתפנצו מהר, תתפנצו מהר. מה? איזה אספיל אותי. נסבר אותו. אותי? הוא אמר שהוא סובר אותך. את מי, אותי? לא, את אף לי. הוא יראה לך מה זה. נתן, מתי שהגעת לצ'מפיון בבטל רויאל? מתי שהגעת לצ'מפיון בבטל רויאל? מתי שהגעת לצ'מפיון בבטל רויאל? אני? כן, אתה! לא. לא, זה אח שלך יותר טוב. לא, אני לא שומר אותו בפורטנייט, בפיפה. בפורטנייט אולי. מת? הוא 0 HP! אלרוי, הוא 0 HP! אלרוי, 0 HP! אני כזה HP קטין. מתתי. אני חייב... מישהו הציל אותי! הצילני! יש פה מישהו מאחוריי! רק אתה הקטין. טוב, קטין, תצא. טוב.